אז ערב טוב, ברוכים הבאים למרכז Become One. שמי איילת דניאל, ואני מאוד שמחה ומתרגשת להיות איתכם כאן הערב. קודם כל, דבר ראשון, גם איתכם בזום, גם מי שאיתי בזום. קודם כל, אני רוצה להוקיר אתכם שפיניתם את הזמן והגעתם לכאן לשמוע על קורס לשוב לעצמי, העקרונות האוניברסליים. אז קורס לשוב לעצמי, קודם כל לפני שככה אני אתחיל, יש לכם שם מאחורה סמיכות וקריות, המפגש הזה הוא 2 שעות, עד שעה 9, אז אם אתם צריכים במהלך המפגש לצאת, להתפנות, לשתות משהו, תטפלו בעצמכם, תרגישו בבית, קריות, סמיכות, הכל שם. אז קורס לשוב לעצמי עוסק בפיתוח היכולת שלנו כבני אדם, לחיות בשלווה, בחופש, ולהיות קרובים במערכות יחסים. הדרך שבה אנחנו מלמדים אנשים לשוב לעצמם, היא דרך הזן. פירוש המילה זן, ואני ארחיב על זה בהמשך, אבל במשפט, זה לדעת, לקבל ולהאמין בעצמך. אז חשוב לי במפגש הזה שתכירו אותי, שתכירו את המרחב שלנו, ותכירו את הלימוד, את הגישה שלנו לחיים. קורס לשוב לעצמי פותח על ידי המורה והמייסד של המרכז הזה, ששמו תמיר מסס, הוא מורה לזן, הוא חי 4 שנים כנזיר זן במנזר בדרום קוריאה, לפני 20 שנה, ואז הוא חזר אלינו, אחרי 20 שנה חזר לפה, והוא מקדיש את חייו ממש לקרב אנשים לשלום הפנימי, להיות שלמים עם עצמם, קודם כל. אז Become One נוסד בשנת 2010, המרכז הזה, והחזון שלנו, כמו שאמרתי, זה לקרב אנשים לשלום הפנימי. משמעות השם Become One זה להיות אחד. להיות אחד, להיות שלם. ב-Become One אנחנו מאמינים שהרגעים שאנחנו הכי מאושרים, הרגעים שאנחנו הכי חופשיים, הכי שמחים, הכי טוב לנו, זה הרגעים שאנחנו אחד עם הרגע. אתם מכירים את זה שאתם רוקדים מכל הלב, או שרים מכל הלב, שאתם לגמרי בתוך החוויה. אלה הרגעים שאנחנו אחד. אז ברגעים האלה אין לא חשיבה על העבר, גם לא חשיבה על העתיד, יש רק את הרגע הזה. אז המטרה שלנו כאן במרכז היא להוות בית להתפתחות אישית ורוחנית בדרך הזן עבורכם. כיום במרכז Become One נלמדת במספר מקומות בארץ, יש לנו מספר מורים שמלמדים, כאן זה המרכז הראשי, אבל יש במספר מקומות בארץ, הנה איתנו בזום יושבת ורד, והיא במרכז שלה בהרצליה מלמדת, היא גם כן מורה, ויש לנו, אם תיכנסו לאתר שלנו, תוכלו לראות, יש לכם את הקישור בעלון, תוכלו לראות את כל המרכזים השונים בעוד מקומות בארץ. ועכשיו אני אציג את עצמי וככה קצת עליי, ומה הביא אותי בכלל, איך הגעתי ללבוש את הפיג'מה הזאת, החליפה הזאת. אז אני אתחיל, כמו שאמרתי, קוראים לי איילת דניאל. אני בת 46 עוד מעט, 45 וחצי. אני מורה לדרמה, זה ההסמכה שלי שקיבלתי מתמיר, הוא הסמיך אותי להיות מורה לדרמה. זה מורה שבעצם להעביר את הלימוד הזה הלאה, את הלימוד, כל לימוד שהוא בעצם מאיר אותך לעצמך. ואני מאמנת להתפתחות אישית ורוחנית בדרך הזן, מאמנת אישית, ובכובע השני שלי אני מנהלת את מרכז Become One כבר 8 שנים. אני נשואה לשחר, אנחנו גרים בגדרה, יש לנו 3 ילדים, שחר בעלי, אני אומרת, הוא המורה הגדול ביותר שלי לאהבה, כי אתם יודעים איך זה, אנחנו כמה שנים נשואים, מגיל 20 אנחנו ביחד, מגיל 20 אנחנו ביחד, ואתם יודעים איך זה, כשנשואים או כשנמצאים ביחד כל כך הרבה שנים, יש אפס ודאון, וזה כמו רכבת הרים כזאתי, והוא מחזיר אותי כל הזמן לשאלה הזאת,
למה אני איתו ומה לאהבה שיש בתוכי? כי יש הרבה אתגרים. לפעמים אנחנו שוכחים ומתרחקים. אז יש לנו 3 ילדים, אופק הגדולה בת 17, 17 וחצי כבר, אלה בת 15, ויותם הנסיך של אמא בן 9, עוד מעט. גדלתי בחיפה כבת בכורה, להורים אוהבים, אבל גם כל אחד עסוק בענייניו. לדבר על רגשות זה לא משהו שהיה נהוג אצלנו בבית. לא אצל כולם, יש כאלה ש... נכון, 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 אז לא היה נהוג, גם אצלי בבית. והייתי ילדה מאוד רגישה, מאוד מופנמת. מגיל מאוד קטן אני זוכרת את עצמי מרגישה לבד, בעיקר לבד, ומרגישה שלא רואים אותי. הייתי מוצפת בתוכי בהרבה מאוד רגש, הרבה מאוד רגשות, זקוקה בעיקר לחום ולחיבוק. והיו מספר אירועים שעיצבו את החיים שלי, ואני ככה אציג אותם, שתבינו איך זה יתגלגל, ומה כאילו, מה מבחינתי המצפן חיים שלי. אבל האירועים שככה עיצבו את תפיסת העולם שלי, זה קודם כל, כנערה מתבגרת, המפלט שלי היה להפליג בדמיונות, על האביר, על הסוס הלבן, על הנסיך, על האהוב, שיציל אותי מחוויית חיי. ובגיל 13 החלום הזה קיבל דמות ממשית. התאהבתי עד עמקי נשמתי, מבחינתי הוא היה חכם, יפה, מקסים, רגיש, הכל. אבל לא היה שום סיכוי שהוא ירצה אותי, מבחינתי כמובן. אז זה נשאר בתוכי כל הסערה הזאת, ובגיל 14 וחצי, בערך שנה וחצי אחרי, חשבתי שמצאתי תרופה לכאב הגדול שהיה לי בפנים. הכרתי בחור, קוראים לו א', נקרא לו א', הוא היה גדול ממני ב3 שנים, והוא חיזר באובססיביות. חשבתי שאם הוא ככה מחזר, זה בטח אהבה. אז ב4 שנים שהיינו ביחד, היה ביחסים שלנו הרבה מאוד, היה קנאה, היה רכושנות, היה אובססיביות, היה גם בידוד מהבית, מהחברות שלי. הרגשתי שאני, כן, אני איתו וקראתי לזה אהבה. כלפי חוץ הגנתי על האהבה הזאת מכל משמר, אבל בתוך תוכי ידעתי שזה לא האהבה מהאגדות שאותה אני מדמיינת, דמיינתי ורוצה. הבדידות והעצב רק הלכו וגדלו. נקודת המפנה הראשונה בחיים שלי הייתה בגיל 19. החלטתי, אחרי ככה התבשלות, החלטתי הבנתי שאני זאת היחידה שכובלת את עצמי בסיטואציה הזאת. אני היחידה שמבודדת ומעציבה את עצמי, וזו הייתה הבנה מאוד מאוד חזקה. בגיל 19, שככה התפכחתי למקום הזה, קיבלתי החלטה, עזבתי אותו והמשכתי הלאה. והמשכתי לחפש את האושר שאני רוצה. חצי שנה אחר כך בצבא הכרתי את שחר בעלי לימים, והתחלנו חיים פחות או יותר כמו כולם. עשינו מסלול, עברנו לגור ביחד, למדנו, עבדנו, התחתנו, קנינו דירה, נולדו לנו ילדים, החלפנו עבודות, נסענו לחול, לכל מיני טיולים קצרים בחול, פתחתי עסק, סגרתי עסק, ירדתי במשקל, עליתי במשקל, ממש מסלול כזה, אתם בטח אתם מכירים, כמו כולם. הרגשתי שאני אוהבת וגאה במה שיצרנו ביחד, אבל אני לא מאושרת. עשיתי וי, כמעט על כל דבר שרציתי, אבל אני לא מאושרת. גם ללכת בתלם ולעשות את מה שצריך, מה שמצופה ממני, לא הביא לי אושר. נהייתי מתוסכלת, כועסת, ביקורתית ומאוכזבת. ובגיל 34 הבנתי שאני לא אמצא את האושר בחוץ. זה לא משהו שנמצא בחוץ, ואני צריכה לחפש אותו בפנים, בתוכי.
וזה היה נקודת המפנה השנייה בחיים שלי, התחלתי מהן מסע של חיפוש, התחלתי לשאול את עצמי שאלות, התחלתי לשאול מי אני? מי זאת האישה הזאת? היו לי כבר 2 ילדים, 2 בנות, הייתי אימא, הייתי אישה, היו לי כל מיני תפקידים, עבדתי בעבודה מסוימת, לא חשוב. התחלתי לשאול מי זאת האישה הזאת? מי אני? התחלתי לשאול את עצמי מה באמת חשוב לי בחיים, מה אני רוצה? קראתי ספרים, הלכתי לכל מיני סדנאות, הכל במטרה להתחיל להבין את עצמי, להתחיל להבין מה באמת חשוב לי, מה אני באמת רוצה. לתת מקום, קודם כל לתחושות, לרגשות שלי, למחשבות שלי. וכשהתחלתי לעשות את זה, הלב שלי התחיל להיפתח. 2 אחר כך רכשתי את מקצוע האימון, התחלתי ללוות אנשים בדרך, בהיכרות שלהם את עצמם, אבל עדיין גם בגיל הזה הרגשתי שהתחלתי כבר לאמן, עזבתי את העבודה שלי, התחלתי כבר להיות במסלול, הרגשתי שאני במסלול הנכון, בדרך הנכונה לי, בכיוון שלי, אבל לא יכולתי לשבת עדיין בכיסא המאמנת בצורה שקטה, שלווה, ולהקשיב למה שאנשים מספרים לי. אז עם התהליך הזה שעברתי, הגעתי לפה, למרכז Become One, בגיל 37, אל המורה היקר שלי, דרמה מאסטר, תמיר מסס, ובעצם כדי להמשיך ולהעמיק את ההתפתחות שלי, ונשארתי עד היום כאן. מצאתי כאן כיוון, מצאתי כאן בית ודרך חיים. גיליתי שההשפעה שלי על חיים של אנשים אחרים גורמת לי אושר. יש לי זכות להקשיב, יש לי זכות לתת להם כלים, ואני שותפה לטרנספורמציה שקורית לאנשים בחיים. אז כמו שבטח הבנתם מהסיפור שלי, האהבה עבורי מצפן חיים. והכיוון שלי היום הוא לסייע לאנשים, ולעצמי כמובן, לדעת שהם אהבה, שזה לא בחוץ, שאין מה לחפש את זה בחוץ, שהם בעצמם אהבה, לקבל את זה, לדעת, לקבל את זה, ולפעול מתוך מקום של אהבה בעולם, להביא את זה לעולם, להביא את זה קדימה. אז הכיוון שבחרתי מדייק אותי וכל הזמן מחזיר אותי לעצמי. הכיוון הזה הוא מצפן עבורי, ממש. וזה מסע אינסופי. הדרך היא בלתי נגמרת, זה לא שעכשיו אני פה אתם רואים אותי עם החליפה הזאת ואני, זהו, בודה, ממש לא. אוקיי? הדרך היא אינסופית, היא בלתי נגמרת במקום הזה. גם היום, אני לפעמים ילדה בת 13, שעדיין מפליגה בדמיונות על האביר על הסוס הלבן, אבל היום אני יודעת להתעורר מזה הרבה יותר מהר, אני יודעת לקום מהאשליה הרבה יותר מהר. כמה מהר אני קמה, זה הדבר המשמעותי. אז אני חווה היום גם היום, את אותם תחושות בגוף, את אותם רגשות, את אותם מחשבות מתעוררות, האוטומטיות, אבל זה הרבה פחות מנהל אותי, אני הרבה יותר מתעוררת מהר לאשליה, אני שווה לעצמי, אני שווה למקום היציב, אני שווה לאהבה שאני. אז זה ככה קצת עליי, ואני אשמח בשלב הזה להכיר אתכם. בואו נשמע אתכם, ובכמה מילים, מה עניין אתכם בלהגיע לכאן הערב? אז אני אתן, רגע, לפני שאתם מדברים, וגם אתם בזום מאוד מאוד מוזמנים, איפה המיקרופון? היה פה. דקה. המיקרופון הוא למען, הנה, לא. אצלו זה הכחול, זה בסדר, זה המיקרופון השני. אז הנה, הדס תיתן לכם את המיקרופון, כדי שישמעו אתכם בזום. אחרת לא שומעים בזום, אז פשוט ככה, את רוצה לדבר, להציג את עצמך בשם, ומה עניין אותך בלבוא לכאן הערב? אני אביבה. והשם, קודם כל, השם של הקורס עצמו, לשוב לעצמי, הייתי זקוקה לזה. אני התאלמנתי לא מזמן, וחשבתי, זאת אומרת, היא עניינה אותי, החברה שהיא עניינה אותי, ואני לא ידעתי בכלל מזה, אז אמרתי, לשוב לעצמי זה אומר הכל, אני רוצה באמת לחזור לעצמי. כי פעם הייתי שמחה, פעם הייתי משתוללת, פעם הייתי עושה הרבה דברים, פעם הייתי אוהבת, פעם הייתי עושה כל מיני דברים, שהיום אני לא עושה את זה, בגלל המצב, זה הכל. לשוב לעצמי זה קרץ לי ובאתי. אוקיי.
אז את אומרת אז מה יש היום? את אומרת, פעם עשיתי את זה ואת זה ואת זה. נכון. מה קורה היום? איך? היום אני לא עושה את זה, מכיוון שאיבדתי את החשק, איבדתי נקרא את הפנימיות שלי, את האהבה שלי, את כל הדברים שיש. אני בודדה, ולכן יש לי ילדים, יש לי אהבה מהם, יוצאת מן הכלל, יש לי נכדים, אבל זה עדיין, אני עדיין לבד, אני באה הביתה ולבד, ולכן חסר לי את כל הדברים שהייתי הכי במרכז של כולם. אוקיי. זהו. אביבה, קודם כל ברוכה הבאה, אני מאוד מאוד מודה לך שהגעת ושיתפת אותנו את זה, וכן, את יודעת, אתם יודעים כולכם בעצם, הסיטואציה היום, אנחנו במיוחד עכשיו, במיוחד בסיטואציה הזאת, אנחנו יכולים להרגיש הרבה מאוד דברים, אם זה בדידות, אם זה פחד, כאב, הרבה מאוד רגשות שמתעוררים, אבל זה לא גרנטי, זה לא חייב להיות ככה שאנחנו באמת נחווה את זה. זאת אומרת, יש לנו את המקלט הפנימי ואנחנו יכולים לשוב אליו. בלשוב לעצמי, בעצמי, יש עצם במילה עצמי. כל הלימוד הוא לחזור לעצם, לשוב לדממה. בדממה הזאת היא אושר. מתוך הדממה הזאת הכל קורה, ואני תכף אסביר וארחיב על זה. אז תודה רבה, תודה אביבה שהגעת. עוד מישהו רוצה לשתף אותנו, גם בזום, אל תתביישו, תהיו נדיבים, אתם מוזמנים לשתף. מה הביא אתכם? מה עניין אתכם בלבוא לכאן הערב? הנה משה, יאללה, אתה רוצה לשתף? כן. הנה, קח את המיקרופון. אתה הפסדת את השיתוף שלי, אבל בסדר, נעשה לך באופן אישי. התבאסתי מזה מאוד, הגיע קצת מהדרום, אז ככה היה לי קצת קשה. אז אני משה בקשי, גרוש ואבא ל3 ילדים. מה שהביא אותי להבין על המקום שבו אני נמצא כרגע, זה הבנה שיש בדפוסי התנהגות שלי משהו לא תקין, משהו שאני צריך לשנות. כי אם אני מגיע למצב של נישואים וגירושים, ונישואים וגירושים, ועכשיו סיימתי זוגיות של כמעט 2 ואני בגיל 42 מבין שאני טיפוס מאוד מאוד מרצה, שזה בא על חשבוני, וכשזה בא על חשבוני אני המפסיד העיקרי במקום הזה. ואני בסוג, הייתה לנו גם שיחה בפרטי על העניין, ואני בסוג של הבנה קודם כל בכלל אחרי 42 שנה להבין מי אני, מה אני, ואיך אני בוחר לעצמי גם זוגיות טובה יותר בעתיד, וגם איך הזהות שלי עם עצמי, והשלמות שלי עם עצמי, והמקום שלי תהיה יותר מדויקת לי. כי כרגע אני באמת, זה לשוב לעצמי, כמו שאמרת, עצמי כרגע. הכל כרגע מנותק, אני רוצה להיות לעצמי, להכיר את עצמי טוב יותר, לדעת על עצמי טוב יותר, ואני מאמין שבאיזשהו שלב בחיים, זה גם יפגוש אותי הלאה, לסוג של להעביר את זה הלאה, אבל אני כרגע עושה את זה בשביל עצמי, למידה עצמית. משה, קודם כל, ממש תודה על האומץ שלך, לבוא, לשתף, להיות, לשים את זה, להניח את זה. גם דיברנו בשיחת טלפון, והמקום הזה שנחוש, הנחישות הזאת להכיר את עצמך, היא המקום שיביא אותך למקום שאתה רוצה להיות בו, קודם כל. ועוד דבר אליך, ממני אליך, בזן, הרבה מאוד במערב, הגישה היא שמשהו לא בסדר, שמשהו לא תקין בנו, או שיש איזושהי בעיה, אנחנו צריכים להסיר או להשיל, או אנחנו צריכים לתקן משהו, לפתור משהו בנו. במזרח זה קצת שונה, במזרח זה אחרת. במזרח הגישה, אז בזן הגישה אנחנו שלמים כפי שאנחנו, עכשיו אנחנו רק צריכים להקל את זה, אוקיי? אז זה לא אומר שלא צריך אולי לשחרר דברים, להשיל דברים, אבל קודם כל ההכרה שאנחנו שלמים כפי שאנחנו, גורמת לנו להיות מי שאנחנו בעולם.
עצם זה שאנחנו מבינים את זה ומעכלים את זה, שהכל בסדר. כי אחרת, הדבר שגורם לנו הרבה פעמים אולי לרצות, הרבה פעמים, זה שמשהו לא בסדר בי, שאני לא מספיק, שאני צריך לתקן משהו, ואז האחר מבקש משהו, אני צריך, הוא יודע יותר טוב ממני, אני צריך לרצות אותו, כי משהו לא בסדר בי. אז זאת הרבה פעמים התפיסה שאנחנו אוחזים בה. אז קודם כל תודה שאתה כאן, ובתרגול שלנו זה לא על מה לתקן, אלא בעיקר על זה שאנחנו נקבל ונשלים עם מי שאנחנו. גם אם במהות שלי אני מבין שזה סוג של לקות בי, כי אני רואה שבאיזשהו מקום, עוד פעם, אולי אני מעצים את המקום הזה של העניין, אבל זה משהו שאני לא רוצה שיהיה בי, אני לא רוצה לרצות, ואני מוצא את עצמי אגב לא רק במערכת זוגית, גם בעבודה. עם חברים, בעבודה. אתה יוצא מתפיסה שזה קיים בך. איפה הריצוי? תן לי אותו. שחרר אותו באהבה. זה לא בך, אתה לא יכול לתת לי אותו. הריצוי לא קיים בך, אוקיי? יש לך תפיסה, לפעמים אתה מתנהג בפעולות שהן פעולות מרצות, אוקיי? שאתה מרצה מישהו, אתה עושה משהו על חשבונך. זו תפיסה, אתה כבר רואה אותה. אתה לא חייב, זה לא גרנטי, זה לא באופי שלך, ואנחנו נלמד וניכנס על זה בקורס. יותר ויותר להבין שאנחנו שלמים כפי שאנחנו. נכון, יש תפיסות, יש לנו תפיסות על עצמנו, אבל זה לא מי שאנחנו. אוקיי? וברגע שאנחנו לומדים להבין את זה לעומק, ובקורס אנחנו נכנסים לזה קצת יותר לעומק, קצת הרבה יותר לעומק, ברגע שאנחנו קודם מבינים את התפיסה הזאת, אז אנחנו יכולים להיות הכל. אנחנו כבר לא מגדרים את עצמנו, זה אני, זה באופי שלי, זה במהות שלי, זה לא, בסדר? אוקיי. יופי. עוד מישהו רוצה לשתף? כן. טוב, שאלת למה באנו, אני באתי כי יצאתי לפנסיה לפני שנה, ואני לא רוצה להגיד את זה ככה שזה שמע לא טוב, כאילו מחפשת את עצמי, אבל אני מחפשת את המקום שלי יהיה טוב. כי כל כך הרבה שנים זה לא היה שם, אפילו לא התקרבנו למקום הזה, ועכשיו זה כאילו פתאום התפנה זמן לחשוב מה זה, אז במקום לעשות מרוץ מטורף אחרי חוגים וקורסים ועניינים וסיפורים, אז אולי להבין באמת מה המהות פה, במקום הזה. בחיים האלו. בחיים האלה. מה זה החיים האלו? בדיוק, זו הכוונה. אז כשאת אומרת טוב, למה את מתכוונת? איך? אומרת, אני רוצה שיהיה לי טוב. והרבה שנים לא... לא עניין שלי יהיה לי טוב, העניין יהיה לי עניין בחיים האלה, כאילו, אני לא יודעת, מה שהיה עד עכשיו, זה היה עבודה, בית, ילדים, בעל, טריוויאלי, כמו שאמרת, שום דבר לא שונה, וכשיוצאים באמת למקום הזה שאין מישהו שהוא מחזיק אותך מלמעלה, והילדים כבר בטח כבר לא בבית, אז אתה פתאום מסתכל ימינה שמאלה, ואתה אומר, אוקיי. מה עכשיו? עכשיו, מי אני? לאן אני הולכת? מה בדיוק אני עושה? מה מעניין אותי? מה בא לי? לטרוף את החיים? כאילו איך? קיצור, זה היה הרעיון הבסיסי הזה. ואז אולי זה המקום הזה כדי למצוא באמת, כאילו, מה אני? וואו, שאלות גדולות. מה זה החיים האלה? ואת לוקחת אותנו למקום של המשמעות. מה אני רוצה? מה המשמעות? למה אני פה? למה אני קמה בבוקר? שאלות מאוד משמעותיות שאנחנו נעבוד עליהן ואנחנו נחקור אותן בקורס, ובכלל זה יהיה התחלה של דרך, כן. של באמת להתבונן פנימה ולהסתכל על זה, וזה מאוד מחבר אותי לשיחה שהייתה לנו ככה לפני כן, כן. כי בתוך תוכנו יש לנו זיק של הבנה מה אנחנו צריכים לעשות, ואולי מה הכיוון שלנו, אבל הרבה פעמים אנחנו לא מעיזים לעשות את זה. אז קודם כל אנחנו צריכים להכיר את עצמנו, אנחנו צריכים ללמוד לשכון. רק במיוט אם אפשר, כן חבר'ה, שימו במיוט מי שבזום, ואם אתם רוצים לדבר אז תכף יהיה לכם זכות הדיבור. מיוט אול. שמה? למטה בכחול, יופי, יס. אז
אז כדי שבאמת נוכל לפעול ממקום של משמעות, גם אני הייתי איתך באותו מקום, שמעת בסיפור שלי. קודם כל הייתי צריכה זמן מסוים ללכת בדרך, וכמו שאמרתי, זן זה לדעת, לקבל ולהאמין בעצמך, אז קודם כל תכף תבינו מה זה המשפט הזה, לדעת את עצמי, לקבל, ואז יש לי את היכולת להאמין בעצמי שאני יכולה הכל. אז תכף לוקחת אותי ממש להסבר של זה. תודה רבה שאת כאן, איזה כיף. מי עוד רוצה? מישהו בזום רוצה לשתף? אוקיי, מישהו פה רוצה עוד להציג את עצמו, להגיד בכמה מילים, או שנמשיך? אוקיי, אז אנחנו נמשיך. אז אני רוצה להציג לכם את דרך הזן, מעכשיו עד סיום המפגש, וזה מתחיל, בדרך הזן עובדת, וככה רמזתי על זה, היא עובדת דרך שאלות משמעותיות, זה מהזום הרעש הזה? לא, אוקיי. היא עובדת דרך שאלות משמעותיות לחיים שלנו, אז תודה על הרמה להנחתה, והשאלות הן ככה, מה אני, או מי אני, אוקיי? מה אני רוצה, ומה הכיוון שלי. שיתפתי אתכם שהכיוון שלי זה לקרב אנשים לאהבה שהם, לדעת שהם אהבה, אבל זה לא ידעתי את זה מההתחלה. וזה תמיד בא מתוך איזשהו צורך שלי, פנימי, מתוך הכאב שלך. מתוך שם זה מגיע הכיוון, זה תמיד מתחבר למסע חיים שלך. אז השאלות האלה זה הדרך הישירה לעצמך. אז מה זה זן? אמרתי, זן זה לדעת, לקבל ולהאמין בעצמך. מה זה אומר לדעת את עצמך? לדעת את עצמך זה לחיות את הרוגע, לחיות את השקט, הדממה, שלווה שקיימים בכל אחד מאיתנו. כמו שאמרתי לכם, בעצמי יש עצם, זה דומם. אוקיי? אז בכל שערה, בין אם זה שערה רגשית, בין אם זה שערה תחושתית בגוף, פיזית, בין אם זה שערה מנטלית, היה לנו עכשיו המון שערות מנטלית, או המציאות פתאום באה ומכה בפנים, ראינו את זה עכשיו, פתאום יום בהיר אחד, נכנסו ועשו מה עשו. אז בין אם זה כל אחד מהשערות האלה, במרכז השערה, בעין השערה, כמו בכל שערה, יש דממה, יש שקט. ובמרכז השערה, שם שלב, שם רגוע, שם דומם. זה המקלט הפנימי שלנו. אז לדעת, זה לדעת את הדממה הזאת. אז כשאנחנו מתחילים לתרגל, לומדים זן, אנחנו חוזרים לדממה. אז לדוגמה, כשקושי או יש בעיה שמטלטלת אותנו, במקום לפנות לאוטומט שלנו, להגיב באוטומט, או לנסות לעקוף את הבעיה, אנחנו לומדים לשוב לעצמנו, לשוב לשקט, לשוב לדממה, לבחון את המציאות, הסיטואציה, ואז לפעול מהמקום השקט. אז זה החלק הראשון, לדעת את עצמך, לדעת את הדממה הזאת. חלק השני זה לקבל את עצמי. מה זה אומר לקבל את עצמי? לקבל זה לקבל את החיים בכחותם. ככה זה. גם אם אנחנו לא רוצים או מתנגדים או רוצים שזה יהיה אחרת, יש דברים, הדברים הם ככה, הם כפי שהם. אז ביקורת, שיפוטיות, פרשנויות, משמעויות והשוואות גורמים לנו הרבה מאוד כאב נפשי ופיזי. והדרך שלנו בעצם לא לקבל את החיים כפי שהם, זה באמת על ידי כל מה שאנחנו עושים, אנחנו רואים דבר, אנחנו לא מקבלים, אז אנחנו מפרשים את זה, אנחנו מבקרים את זה, אנחנו שופטים את זה, אנחנו משליכים על זה את עולמנו, וזה גורם לנו הרבה מאוד סבל. פעם שאלו זן מאסטר למדיטציה, כיצד נראה העולם המודרני בעיניך? המאסטר ענה, אבוד במחשבות, אבוד בדרמות ובסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו.
ככה אנחנו פוגעים בעצמנו ואנחנו פוגעים בעולם. אז לקבל את עצמך זה ללמוד לקבל את הדברים כפי שהם, גם בעצמנו, גם באחרים. קודם כל זה מתחיל מעצמנו. קודם כל שנדע לקבל את הסערה הזאת שמתחוללת בתוכנו. לקבל. והחלק השלישי, אם אנחנו יודעים את הדממה ומקבלים את החיים כפי שהם, אנחנו יכולים להאמין בעצמנו. מה זה אומר להאמין בעצמנו? המורה של תמיר, זן מאסטר סונגסן, שעליו כל הלימוד שלנו בנוי על הלימוד שהוא העביר, הוא היה מאסטר מאוד גדול בקוריאה ובכלל בכל העולם, פתח 100 מרכזים בכל העולם, ומה שהוא אמר, הוא תמיד הדגיש לנזירים ולנזירות, הוא אמר להם, אתם חייבים לתרגל אני יכול. רוב הזמן אנשים אומרים לעצמם, אני לא יכול, אנחנו לא יכולים. אבל אנחנו חייבים לתרגל אני יכול. אוקיי? אחרת אנחנו כל הזמן חוזרים ללופ הזה שאנחנו לא יכולים, לא מסוגלים, קשה לנו. להאמין בעצמנו זה להאמין שאני יכול הכל. לא בטוח שאני אצליח בהכל, אבל לנסות, אני יכול. תמיד אני יכול לנסות הכל. אז אם אנחנו רוצים שלווה, או חופש, או להיות בזוגיות קרובה וחמה, או לרדת במשקל, או פרנסה טובה, או כל דבר, כל מטרה, אנחנו יכולים. במילים אחרות, לדעת לקבל ולהאמין בעצמך, זה לחיות בשלווה, בחופש, ולהיות קרובים במערכות יחסים. אם ככה, מה מונע מאיתנו לחיות בשלווה, בחופש, ולהיות קרובים במערכות יחסים? אז אני אגיד לכם, ישנם 5 מצבי תודעה עיקריים, אוקיי? ואנחנו נמנה אותם. מצב התודעה הראשון, זה נקרא מחשבות מטרידות. אתם מכירים את זה? מי מכיר מחשבות מטרידות? אז מחשבות מטרידות, לדוגמה, קיבלתי הודעה לא טובה, אוקיי? או אני רוצה לישון ולא נרדמת. עכשיו, סיטואציה הזאת, הרבה אנשים מגיעים אליי, גם אני בעצמי, והרבה אנשים מגיעים אלינו ולא יכולים להירדם בלילה. לא יכולים להירדם בלילה. הראש שלהם עמוס ומלא בתמונות ומחשבות ודמיונות. או יש נושא שנורא מעצבן אותי ואני לא מצליחה להניח לו. כל הזמן חוזרת וחוזרת וחוזרת. או שאנחנו מוצאים את עצמנו דואגים למצב הכלכלי לדוגמה. Okay? מחשבות מטרידות את מנוחתנו. זה מצב התודעה הראשון. מצב התודעה הראשון שבעצם מונע מאיתנו, כמו שאמרתי, לחיות בשלווה, בחופש ולהיות קרובים במערכות יחסים. מצב התודעה השני נקרא רגשות מאמללים. מה זה רגשות מאמללים? בלבול, כעס, שנאה, קנאה, גאווה. בנוסף לזה פחד, דאגה, תסכול, אכזבה. אוקיי? זה רק חלק קטן מרשימה של רגשות מאמללים. רגשות מאמללים גורמים לנו לפגוע בעצמנו וגורמים לנו לפגוע במערכות היחסים שלנו. אז זה המצב התודעה השני. תכף אני אכנס לזה יותר לעומק. כולנו יש את זה, אוקיי? זה לא להיפטר, אמרתי לכם כבר. תכף נראה מה עושים עם זה, אוקיי? מצב התודעה השלישי, להיות נפרד ממישהו שאני אוהב. לא עלינו, מישהו עזב את העולם, אוקיי? לא עלינו, מישהו יקר לנו עזב. לא עלינו, מישהו לא רוצה להיות איתנו. המצב הזה גורם לנו הרבה מאוד סבל, שאנחנו מרגישים שאנחנו נפרדים ממישהו שאנחנו אוהבים. מצב התודעה הרביעי, ההפך, להיות דווקא בנוכחות של אדם שאנחנו לא אוהבים. קרה לכם שיש אדם, אם זה מהמשפחה, אם זה מהעבודה, שאתם רק עומדים לידו, רק נמצאים בנוכחותו, ויש לכם ויברציות בכל הגוף, אתם לא יכולים להיות בתוך האור של עצמכם, מכירים את זה? אז זה להיות בנוכחות של אדם שאנחנו לא אוהבים. לא נוח לי, אני לא יכול להיות שלב, לא יכול להיות בסיטואציה.
אז כל אחד יש לו דרכי התמודדויות שונות מה לעשות עם זה. מצב התודעה החמישי קרא לכולנו לא להשיג את מבוקשנו. לא להשיג, אנחנו רוצים משהו, אבל לא משיגים אותו. אוקיי? בבחירות למשל, אנחנו רואים את זה הרבה, עכשיו מתמודדים, משקיעים את כל האנרגיה, את כל הזה, אחד נבחר, כל השאר לא השיגו את מבוקשם. יוצר הרבה מאוד סבל לעצמנו ולאחרים. אז כל המצבי תודעה האלו משפיעים על כל תחום חיים, הם משפיעים על כל סיטואציה ועל כל מערכות היחסים שלנו. בזן אנחנו קוראים למצבי התודעה האלה במילה אחת, והמילה היא סבל. סבל, הפירוש של סבל זה אי שביעות רצון או חוסר סיפוק ממה שיש. אני אחזור על זה, סבל, אי שביעות רצון או חוסר סיפוק ממה שיש. זה סבל, זה המשמעות. אז שימו לב לדבר חשוב, אוקיי? כל המצבים האלה זה מצבים שקיימים, לכולנו זה קיים. הם לא המקור, הם לא הסיבה לסבל, אוקיי? לכן אין לכם מה לחשוש, כולנו חווים את המצבים האלה. זה לא המקור, זה לא הסיבה לסבל, וזה גם החדשות הטובות. למה? כי אפשר לעבוד עם זה. אז מה הסיבה לסבל? המקור או הסיבה לסבל זה ההזדהות שלנו עם מה שמתעורר בתוכנו. זאת אומרת, יש איזה רגש מאמלל, יש איזו תחושה בגוף ואנחנו מזדהים איתה. במילים אחרות, אני אגיד את זה במילים אחרות, כי זה אם תיקחו רק את זה היום, עשיתי את שלי, אוקיי? במילים אחרות, המקור או הסיבה לסבל זה ההיקשרות שלנו לדברים נעימים, אנחנו רוצים מהם עוד, או ההימנעות שלנו מדברים לא נעימים, אנחנו עודפים, אוקיי? היקשרות שלנו, המקור, הסיבה לסבל, ההיקשרות שלנו לדברים נעימים, וההימנעות שלנו מדברים לא נעימים, אוקיי? ככה. אז ההזדהות נוצרת, איך היא נוצרת ההזדהות הזאת? היא נוצרת על ידי הביקורת שלנו, על ידי שיפוטיות. קורה מה שקורה, אבל אז אנחנו מתחילים לטחון את זה, אנחנו מבקרים את זה, אנחנו שופטים את זה, אנחנו משווים את זה, אנחנו מפרשים את זה, ועל ידי כל הפעולות האלה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם יוצרים את ההזדהות עם הדבר. אנחנו נמנעים, הודפים או נצמדים. אז במילים אחרות, כל הסבל נוצר, שבא מתוך 5 מצבי התודעה שאני הצגתי לכם, נוצר על ידי החשיבה שלנו בלבד. וזה החדשות הטובות, זה בידיים שלנו. נסו לסבול בלי לחשוב. נו, תסבלו. נסו לסבול בלי לחשוב. אתם יכולים לסבול בלי לחשוב? בדיוק. ואלה החדשות הטובות. נכון זה נראה פשוט עכשיו? כל החיים נראים נורא פשוטים. הכל נוצר על ידי החשיבה שלנו בלבד. ואם זה נוצר על ידי החשיבה שלנו בלבד, זה בידיים שלנו. עכשיו רק צריך לדעת איך אנחנו מנהלים את זה. איך אנחנו לומדים לנהל את החשיבה שלנו. אז איך זה קורה? בלשוב לעצמי אנחנו מבחינים ב4 קבוצות שמרכיבות, עיקריות, שמרכיבות את הגוף ואת התודעה שלנו. אני אכתוב לכם את הקבוצות, ואני אסביר אותם. מצב התודעה החמישי זה לא להשיג את מבוקשנו. אנחנו רוצים משהו ולא משיגים. מעניין למה דווקא את זה פספס. לא סתם אנחנו מפספסים דברים, שימו לב. אוקיי? אז 4 קבוצות שאנחנו בקורס לשוב לעצמי אנחנו ככה שמים עליהם דגש, תחושות, רגשות, תפיסות ודחפים. אוקיי? מה זה הקבוצות האלה?
תחושות, זה תחושות פיזיולוגיות. מה אנחנו חשים בגוף, בגוף הפיזי? זה תחושות כמו חום, קור, קיבוץ, עקצוץ, יובש בפה, רעד, סחרחורת, ממש תחושות פיזיולוגיות, אוקיי? הקבוצה השנייה, רגשות. מה זה כבר רגשות? רגשות זה הפרשנות שלנו, פרשנות סובייקטיבית לתחושה. למשל, יש לנו פרפרים בבטן, ואנחנו אומרים אני מאוהב. מישהו אחר יהיה לו פרפרים בבטן, יגיד אני מפחד. זה סובייקטיבי, אוקיי? זה פרשנות סובייקטיבית לתחושה. כבר נכנס בזה ברגש מימד של מחשבה, מימד של פרשנות. בסדר? זה החלק, זה רגשות. תפיסות, אני מדברת פה על תפיסות עולם. איך אנחנו תופסים את העולם? זה כבר מחשבות, אוקיי? לדוגמה, נעים לא נעים, בסדר לא בסדר, טוב רע, צודק טועה. בדרך כלל זה כל הדואליות, כל הדברים הדואליים. מה זה תפיסות? תפיסות זה תפיסות עולם, איך אנחנו תופסים את העולם? בסדר לא בסדר, טוב רע, צודק טועה. איך אנחנו תופסים את העולם? מחשבות שלנו לגבי העולם. והקבוצה הרביעית זה דחפים. דחפים זה לדוגמה דחף למתוק, דחף להשמיע, זה כבר פעולה. דחף להשמיע, דחף לאישורים מהסביבה, דחף למגע. כל אלה דחפים. אז לדוגמה, אני באה במגע עם כסף או עם אוכל, או במגע עם בן או בת הזוג שלי, או עם המשפחה, מתחילות להתעורר בי כל ארבעת הקבוצות האלה. מתעוררות בי תחושות, מתעוררות בי רגשות, תפיסות, מדחפים. אמרנו, לדוגמה, אני נפגש עם איזה בן משפחה, מישהו שאני לא כל כך מסמפת, מה הדחף עולה? לקום וללכת, נכון? לקום, ללכת משם, לדוגמה. בסדר? אז אין בעיה עם ארבעת הקבוצות האלה. הקבוצות האלה אין איתם בעיה, זה אנושי. כולנו מרגישים, כולנו חשים, כולנו יש את זה. אבל רק בגלל שאני מזדהה על ידי החשיבה למה שמתעורר בתוכי, אני הופכת את זה לקבוע, כמו שמשה אמר, זה אני, זה מי שאני. רק בגלל שאני מזדהה עם זה, רק בגלל זה אני סובלת. רק בגלל זה אני סובל. אז אני יוצרת סבל לעצמי, אני יוצרת סבל לאחרים. כי כשאני סובלת, אני מתחילה אולי להאשים, אני מתחילה אולי לכעוס. מה זאת אומרת? ההפך. רגע, אני שאלה, קחו את המיקרופון רק, כדי שישמעו. את אומרת שפה, כל מה שיש פה, אנחנו לא רוצים שזה יהיה. זה לא, אין בעיה עם זה. כולנו, אנחנו אנושים, כולנו חשים, כולנו מרגישים, לכולנו יש דחפים, לכולנו יש תפיסות, מחשבות, אין איתם בעיה. הבעיה היא עם ההזדהות, ותכף אני אדבר על איך, אולי זה ייתן לך תשובה. בסדר? איך אנחנו מזדהים, אני ארחיב את זה. בסדר? אז באמת, בואו ככה נשאל את השאלה, אני רוצה לשאול אתכם, ואולי יהיה לכם תשובה. מהי לדעתכם ההזדהות, ומי שיודע מה הבוגרים פה לא לענות, מהי לדעתכם ההזדהות הראשונית? איך זה מתחיל? איך אנחנו יוצרים בהתחלה את ההזדהות, את ההצמדות הזאת, את הרצון? ההזדהות זה הרצון, אם זה נעים לנו, רוצים ממנו עוד, אם זה לא נעים, אנחנו הודפים. איך נוצרת ההזדהות הראשונית? נכון, זה קורה כשאנחנו ילדים, אבל מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? איך זה נוצר? פעולות שאנחנו רואים סביבנו. רגע, קחו מיקרופון. מגיל קטן, כשאתה נמצא בסביבה, אם זה משפחה, חברים, אתה מבין מה נעים, אתה לומד להבין, כמו שאתה גדל ואתה לומד לאט לאט לדבר, אותו דבר, אתה מייצר לעצמך איזושהי הזדהות עם דברים. אבל איך אנחנו עושים את זה? מהי ההזדהות הראשונית ביותר? איך אנחנו עושים את זה במיינד שלנו? זה לדעתי נטול חשיבה בכלל, זה כאילו, זה לא משהו שהוא קשור אלינו, כאילו זה נטמע בנו תוך כדי. אולי זה לא במודע, אבל מה אנחנו עושים? בכל זאת אנחנו עושים משהו, ואנחנו ממשיכים לייצר אותו עד היום. אמרתי את זה קודם, אבל... דחף? יש לנו דחף. אוקיי, אבל איך אנחנו מזדהים שאנחנו קמים ופועלים? מה אנחנו עושים?
יפה מאוד, אוקיי? אנחנו יוצרים נעים ולא נעים, אוקיי? מה זאת אומרת? שים בלוח, תחושות, רגשות, תפיסות, דחפים, אבל אין בעיה איתם, אמרנו. מה קורה לנו? אנחנו מתחילים בגיל מאוד קטן, אפילו בגיל 2, מתחילים להגיד לעצמנו נעים או לא נעים, אוקיי? ואז מפה, מי נעים ולא נעים, אנחנו מתחילים להגיד טוב, רע, בסדר, לא בסדר, נכון, לא נכון. זה מושפע מהחינוך, אבל אנחנו יוצרים את זה במיינד שלנו. אם אנחנו אומרים חינוך, את יודעת, בתור ילדים בסדר, אין לנו כל כך אולי שליטה, אבל בתור בוגרים אנחנו ממשיכים לייצר את זה, אוקיי? אמרו לנו בסדר, נעים ולימוד. אולי רגע ברמקול? כן. לא רואים אותך, אני אומרת שהחינוך גם מנחיל לנו איזה שהן תפיסות, שהוא אומר לנו שזה בסדר להיות בשקט, זה לא בסדר להשתולל. מדויק, נכון. עכשיו, זה לא משהו שאני החלטתי, אני פשוט למדתי שחינכו אותי, זה ככה, ואני לומדת שכשאני בשקט משבחים אותי, אז זה נעים לי, וכשאני מתפרע ומשתולל, אז גוערים בי, וזה לא נעים לי. נכון, זה מה לימדו אותנו, אבל בתור בן אדם בוגר, אוקיי, כשאת כבר לא ילד, מודע. זה עדיין החברה, עדיין החברה מחנכת אותך. חינכה אותך, אבל היום יש לך זכות בחירה, יש לך בחירה. אני עדיין רוצה שיהיה לי נעים. את עדיין רוצה שיהיה לך נעים, וזאת ההזדהות שלך. אוקיי. זאת ההזדהות. אנחנו תמיד נרצה שיהיה לנו נעים או לא נעים, וככה אנחנו מזדהים. אבל אם אנחנו מבינים, זה רק, יש מצבים שוואלה, אנחנו לא יכולים שיהיה לנו נעים. אני כל הזמן בראש שלי, אין מה לעשות, זה המציאות. מה קרה עכשיו? ב7 באוקטובר ועד היום. וואלה, הם לא חוו נעים בכלל. ואנחנו לא חווים עכשיו כל כך נעים. ויש הרבה דברים שמתעוררים בתוכנו. איך מתמודדים עם זה? האם זה גרנטי שנסבול ונמחזר את הסבל נורא חזק? האם זה חייב להיות ככה? אני שמה על זה סימן שאלה. זה לא חייב להיות ככה. אגב, זה לא חייב. יכולים לכאוב, יכולים להיות עצובים, אבל אנחנו לא חייבים לסבול. יש לנו אפשרות באמת להיות ממקום של לראות את הדברים, לראות אותם, לקבל אותם, אבל לא למחזר את הסבל. הסיבה שאנחנו יוצרים סבל זה כי אנחנו נצמדים למה אנחנו חשים. נצמדים למה אנחנו חשים בגוף, נצמדים לרגשות שלנו. אמרנו זה נורא, אנחנו אומרים לעצמנו, לתפיסות, אנחנו אומרים לעצמנו זה נוראי, זה זוועה, זה... וכל האמירות האלה מייצרות את זה שוב ושוב ושוב. אנחנו חשים כאב בגוף, ואנחנו לא מסתפקים בזה שיש כאב בגוף. אנחנו אומרים לעצמנו, זה לא נעים, זה כואב, אוי ואבוי, ומה יהיה, ומה יקרה, וכל התוספות, אוקיי? ואז אנחנו, וזה הסבל, זה ההזדהות. אז זה מאוד ככה בגדול. אז בוא נמשיך. קחי המיקרופון רק. כי זה נעמד ככה, המיקרופון, אז קחי ממני. אוקיי. אז כאשר אני מגדיר ומאמין בהגדרה, אני בעצם מגדירה, נותנת הגדרה למה אני מרגישה, או הגדרה בכלל לדברים. כשאני נותנת הגדרה, אני מגדרת את עצמי ומגדרת את העולם. ככה נוצרת ההזדהות וככה היא מעצבת את החיים שלנו, את העולם שלנו. ככה זה נוצר, אני יכול, אני לא יכול לעשות דברים, אוקיי? אדם רוצה לפרוץ קדימה, אנחנו רוצים להביא את המשמעות שלנו בעולם, אבל אנחנו תקועים בתפיסות שלנו חזק ועמוק. לא רק בתפיסות, זה לא רק במחשבה, לתפיסות יש ביטוי פיזי בגוף. כל פעם שאני ארצה לפרוץ את המחסום שלי, להגיד לעצמי, הנה אני יכולה, אוקיי? הגוף משותק, הגוף לא מסוגל. אז בזן, בדרך הזן, אנחנו לומדים לעבור דרך 4 הקבוצות האלה. גם התחושות, גם הרגשות, גם התפיסות, גם הדחפים, לעשות עם 4 עבודה. זה לא מספיק רק עם תפיסות. יש הרבה אסכולות שעובדות רק עם תפיסות. אנחנו לא מסתפקים בזה. כל 4 הקבוצות. אז
בקורס אתם תלמדו ותתרגלו איך לזהות את הקבוצות שאנחנו קוראים להם אורחים. למה אורחים? מה מאפיין של אורחים? בדיוק, אורחים באים והולכים. גם כל זה, זה לא קבוע, זה בא והולך. אז אנחנו לומדים לראות את האורחים, אוקיי? ולא להזדהות עם הקבוצות. לדעת מי בעל הבית. יש אורחים, אבל יש את בעל הבית. ללמוד לנהל את מה שמתעורר בתוכנו. אז כשאנחנו מזדהים עם האורחים, אנחנו רוצים לשנות, אנחנו רוצים להחליף את המציאות, אבל גם אם שינינו את המציאות, מהר מאוד החוויה הלא נעימה באה וחוזרת, החוויה שברחנו ממנה, חוזרת אלינו שוב ולפעמים בעוצמה הרבה הרבה יותר גדולה. אי אפשר להתעלם מדברים, נכון משה? התחתנת, התגרשת, התחתנת, נכון? זה חוזר, אנחנו ממחזרים את אותם תפיסות, את אותם דברים, את אותם הרגלים. שיתוף מהמקום הזה, שיתוף ממני, ככה. במשך הרבה מאוד שנים, פחמימות וסוכרים, אתם מכירים את השיתוף הזה? כבר תכנתי לכם אותו, אתם הבוגרים. כל היום אני אומרת להם פה, מדברת על זה, אבל פחמימות וסוכרים הם היו המפלט שלי. הם היו המפלט לניכור, לבדידות, ואפילו לייאוש שאפילו הרגשתי לפעמים בפנים. הייתי אוכלת מתוקים במקום להרגיש. ובככה הייתי משמינה, והייתי מוכיחה לעצמי ולעולם שאני לא ראויה לאהבה. ככה הייתי מוכיחה. עכשיו, אנחנו תמיד, אבל תמיד אנחנו מנצחים במשחקים שאנחנו משחקים עם עצמנו. תמיד. אנחנו אומרים, אנחנו לא ראויים לאהבה, אנחנו נמצא את הדרך להוכיח לעולם איך אנחנו לא ראויים לאהבה. אדם שתופס את עצמו לא מספיק, הוא ימצא את הדרך להוכיח איך הוא לא מספיק. יש לנו תפיסות ואנחנו מוכיחים אותם במציאות. אבל, כחלק מתהליך המודעות שאני עוברת ועושה, לפני 3 שנים כבר, החלטתי להפסיק לשחק את המשחק הזה. והפסקתי לחלוטין לגעת, לא באמת פחמימות, שום סוג של פחמימות וסוכרים בכלל. אז כן, התוצאה, חלק מזה גם ירדתי במשקל, אבל זה לא האישו. הנקודה היא, בשיתוף שלי, זה אל תצאו החוצה. אל תלכו החוצה. תחקרו, תסתכלו פנימה, מאיזה מקומות אתם בורחים, לאיזה מקומות אתם בורחים, מאיזה מקום זה קורה. ותעבדו עם מה שקורה לכם בפנים. ההימנעות שלי מהבדידות גרמה לי לפגוע בעצמי. לא יכולתי להרגיש בודדה, לא יכולתי להרגיש עצובה, לא יכולתי להרגיש שאני מיואשת, לא יכולתי לחוות את החוויה הזאת, אז יצאתי החוצה. אז ההימנעות שלי גרמה לי לפגוע בעצמי, בגוף שלי, בעצמי, וגם לפגוע במערכות היחסים שלי, בסופו של דבר. אז לפעמים אני ברור, עדיין, פוגשת את חוויית הניכור, פוגשת את חוויית הבדידות, זה לא נעלם, אבל היום יש לי כלים לעבוד עם זה. אני לא חייבת ללכת לקורסון, או לשוקולד, או למה שזה לא יהיה. אני לא חייבת, יש לי בחירה, יש לי את עצמי, ואני יכולה לבחור. אז היום אני לא נבהלת, ואני מטפלת בעצמי, ואני עובדת עם זה, ועולה בי אורך רוח, ואני יכולה באמת לפעול ממקום של בחירה, וככה בעצם לאהוב את עצמי קודם כל, ולתת בעצם גם למערכות היחסים שלי, מקום הרבה יותר טוב ונכון, כי כשאני טובה לעצמי, אני יותר טובה גם לעולם. אז זה השיתוף שלי. ואני רוצה להציג לכם את העבודה המרכזית שאנחנו עושים פה בעצם, עד שלא נלמד לשחרר את ההזדהות, אנחנו מהתחושות שלנו, מהרגשות שלנו, מהתפיסות, מהדחפים, אנחנו נשכפל את אותה מציאות, אנחנו נקבל את אותם החלטות, אנחנו נבחר את אותן בחירות, נעשה את אותן פעולות, אנחנו נפיק את אותן תוצאות בחיים שלנו. והרבה פעמים חלק מאיתנו נגיד לעצמנו איך הגענו שוב פעם לאותו דבר. נשאל את עצמנו את השאלה הזאת. אז איך אנחנו משתחררים ומשחררים את ההזדהות? איך אנחנו עושים את זה? אז כדי לשחרר את ההזדהות, אנחנו לומדים 3 הוראות פשוטות.
בכלל הלימוד של הזן הוא פשוט, רק ליישם, אוקיי? מאוד פשוט. 3 הערות, כדי שתזכרו, הן ככה קליטות, הן רק לשבת, אני אסביר אותם, לא לזוז, ולא לעשות דבר. נשמע אותו דבר, כל הוראה היא בעצם הרמה הבאה להוראה הראשונה, להוראה לפניה. ואני אסביר. אז מה זה אומר רק לשבת? רק לשבת זה להיות דומם, להיות שקט, מחובר לעצמך, ללא ציפיות. זה להיות בנכונות, להיות נוכח בלבד. נוכח בנוכחות בלבד. כשאנחנו רק יושבים, אנחנו מתיידדים עם עצמנו. אנחנו לומדים להכיר את עצמנו, אנחנו לומדים לראות מי אנחנו. אנחנו לומדים להכיר גם את העולם כפי שהוא. אנחנו רק יושבים. וככל שנרבה לשבת בדממה ונתחבר לעצמנו, כך ילך העולם ויפתח לנגד עינינו. ככל שאנחנו יושבים בדממה, אנחנו רואים יותר טוב את מה קורה לנו, מה קורה בתוכנו ומה קורה בעולם. מה זה אומר לא לזוז? לא לזוז, זה לא לזוז בגוף, לא לזוז בתודעה שלנו, לא לזוז גם במציאות. זה אומר להפסיק להסס, להפסיק לפחד, להפסיק להטיל ספק, לא להטיל ספק יותר. כשאנחנו בזמן ישיבת מדיטציה לא זזים, אנחנו מלמדים את עצמנו להפסיק להגיב בעיוורון, מהאוטומט שלנו. אנחנו לא זזים, אנחנו לא פועלים בעיוורון. ואנחנו מפסיקים בעצם גם לצפות שהבחוץ יעשה אותי מאושר מבפנים. אנחנו לא יוצאים מיד החוצה. אנחנו מתבוננים פנימה. אז זה לא לזוז. מה זה אומר? לא לעשות דבר. זה הנחיה לרמה הגבוהה יותר. הנחיה אל תעשה דבר, זה הרמה הבאה בעצם של לא לזוז. אל תעשה דבר, זה הפוך, זה הנחיה לפעולה. זה כמו שאנחנו נתקלים בקושי או בבעיה במערכת היחסים שלנו, ואנחנו מיד מה רוצים לעשות? לפתור. לא. אז לא לעשות דבר זה לפעמים לא לעשות דבר. רגע להמתין. לוותר על השליטה. לוותר על להיות צודק. לוותר על הדעה שלנו. לוותר על להיות יודעים. במיוחד במערכות היחסים שלנו. אז זאת ההוראה השלישית, לא לעשות דבר. מדיטציה היא העשייה החשובה ביותר. העשייה החשובה ביותר. מדיטציה, המשמעות שלה לפגוש את עצמך. זה הדבר הכי קשה, אבל הכי משנה חיים. רוב הזמן אנחנו בורחים מעצמנו. בורחים מלפגוש את מה שקורה בתוכנו. כשאנחנו רק יושבים, לא זזים ולא עושים דבר, אנחנו פוגשים באמת את עצמנו. לפעמים שקט, ולפעמים רועש. לפעמים נעים לי עם עצמי, ולפעמים בלתי נסבל. תאמינו לי. היו ישיבות פה, מדיטציה, שפשוט רק רציתי לקום ולברוח. לפעמים בלתי נסבל. אז כשאנחנו יושבים ככה, אנחנו מלמדים את עצמנו להיות כמו הר. מה הר מלמד אותנו? הר לא לזוז, דומם. בדיוק. לא זז. הר מלמד אותו לא לזוז, שערות באות, שערות חולפות. אבל ההר יציב, לא זז. ללמוד לשבת כמו הר מלמד אותנו לא לזוז מול נסיבות חיינו. נסיבות משתנות, בזוגיות זה הכי, אני אצלי זה תמיד הזוגיות, מה לעשות? שם הכי קשה לי, שם זה ההתמודדות שלי, כל אחד והקרמה שלו. זוגיות אצלי זה הכי מאתגר. בזוגיות, לפעמים אנחנו למעלה, לפעמים אנחנו למטה. אבל אם כשאנחנו למטה, אנחנו נקום ונלך, נברח, נפרק. אוקיי? אנחנו צריך להבין את החיים. החיים הם גלגל. יש השתנות. זה לא תמיד קבוע. אז אם אנחנו לא זזים מול השערות, אנחנו יכולים לחלוף ולעבור את המשבר. גם עכשיו, מציאות שאנחנו חווים. אנחנו רואים. רגע אחד היינו לא יודעת מה, בקרוזים בחול, טיילנו, עשינו חיים, נהנינו, ויום אחרי זה, הכל טרף את הקלפים.
השינויים הם תמידיים, ואנחנו צריכים ללמוד לא לזוז במיינד שלנו, לא לזוז בגוף שלנו כמו הר, להיות כמו הר. אז ההר מלמד אותנו לא למהר להגיב, אלא לעצור ולשקול את התגובה שלנו, להגיב בדרך שהיא נכונה ומדויקת לי, ומדויקת גם לסיטואציה, זה טרנספורמציה. לעשות את הדבר הנכון, כמו חוד של מחט אנחנו אומרים בזן, כמו בנקודה הנכונה, לעשות את הפעולה הנכונה. אז כשאנחנו שומרים על גוף לא זז, הכוונה יושבים, וכשאנחנו שומרים על פה לא זז, הכוונה שותקים, גם התודעה שלנו לומדת לא לזוז. אז אנחנו חיים בשלווה ובשקט אמיתיים. אז בואו ננסה את זה, בואו נתרגל קצת. כן? לא חייב, לא על הרצפה, ככה על הכיסא. בואו ננסה. מה אמרנו? אין דבר כזה אני לא יכול. כמה דקות. בואו נניח הכל בצד. בצד על הקרקע, על הרצפה, תניחו את המחברות שלכם. שבו ישר, אפשר לשבת גם על הרצפה אם רוצים, על מזרן, קחו לכם מזרן, מי שרוצה, ומי שלא על כיסא. מי שיושב על כיסא, ההנחיה, הבקשה שלי, רגליים, תניחו אותם ככה ב-90 מעלות על הקרקע, יציבות. אפשר לקחת את הגוף מעט קדימה, ככה תתרחקו מהנוחות של הגב, אל תשענו, קחו מעט הגוף קדימה, שהרגליים ממש יציבות על הקרקע ב-90 מעלות. כן, כן, שבו על מזרן, שיהיה לכם נוח, שימו לכם כרית. מי שיושב על המזרן, שימו כרית תחת הישבן, כדי להגביה את הישבן, ככה הדם זורם לרגליים ואנחנו לא נרדמים, מצוין, יופי. כדאי לחלוץ נעליים, כן? זה יהיה נוח. לא נורא, אנחנו אוהבים אותך. יש בכניסה, אנחנו בכניסה חולצים נעליים בקורס, פה במבוא אנחנו יותר בקורס חולצים נעליים. לחלוץ את הנעליים, חלק מהסימבול, זה להשיל את המטען שלנו. אנחנו משאירים את כל המטען בחוץ, והם מגיעים כפי שאנחנו, ככה. אוקיי, אז כמו שאמרתי, גוף מעט קדימה, הישבן מעט קדימה, הידיים, אתם יכולים להניח אותם ככה, בתנוחת המודרה, יד בתוך יד, בעונות נוגות קלות, על הבטן התחתונה. ניחו אותם על הבטן, תחושו את המגע עם הבטן. המבט נח על הקרקע ב-45 מעלות, העיניים, אנחנו לא עוצמים עיניים, כי במדיטציה, לפי הזן, בזן, המטרה שלנו היא להתעורר. להתעורר למה? למען מה קורה כרגע? להיות עם המציאות, כמה שיותר מחוברים. זה לא להתנתק, זה שונה, אוקיי? מבט ב-45 מעלות, הידיים על הבטן, ונשימה על הבטן. אנחנו קוראים לנשימה הזאת להריח פרח, לכבות נר. למה? אנחנו שואפים מהאף, מריחים פרח, ועם הנשיפה מכבים נר. מוצאים את כל האוויר. שאיפה פנימה, הבטן מתרחבת, יוצאת החוצה, ונשיפה, בטן מתרוקנת, נכנסת פנימה. שאיפה, להריח פרח, נשיפה, לכבות נר. יכולו להיות ערניים ושימו לב לכל מה שמתעורר בכם. שאיפה, נשיפה, בראש נודד, החזירו אותו לכאן ועכשיו. לכל מה שמתעורר בכם,
רק הבחינו. תנסו להשיג דבר, תוכלו להיות, לשכון בתוך הגוף שלכם, בתוך החוויה. שאיפה, בטן מתמלאת באוויר, ונשיפה. ולכל החושים להיות פתוחים, תקשיבו לצלילים, לקולות, הבחינו במה אתם רואים. נתמוך בכם בצליל הפעמון. כל פעם שאני אכה, רק חזרו לצליל. שומעים את צליל הפעמון, חזרו לעצמכם. תקשיבו לכל צליל, כל רחש, מתחילתו ועד סופו. כמה רגעים, תנו לכל החושים להיפתח ולקלוט את הרגע. אל תפרשו, אל תבדקו, רק תהיו עם מה שיש. תשכחו את הנשימה שלכם, שאיפה, נשיפה. שימו לב מה אתם שומעים כרגע. מה קורה כרגע? קחו את שאיפה, נשיפה, היו צופים, עדים לרגע הזה.
תוכלו להישאר עם מה שקורה כרגע, אל תיתנו למחשבות שלכם לקחת אתכם. ולאט לאט תעבירו את תשומת הלב לכפות הידיים, זיזו את האצבעות, שפשפו אולי קצת, יצאו מהתרגול. שחררו את הגוף, נהדר. כל הכבוד, אביבה זה אפשרי, את רואה? ישבת 10 דקות. 10 דקות. כן. 10 דקות. 10 דקות. כן. אז בואו נשמע אתכם עם המיקרופון. איך היה לכם לפגוש את עצמכם? מה פגשתם בכם? ב10 דקות האלה שישבתם. רגע, שישמעו אותך. אני רק פירקתי, כאילו, אז פגשת היה לי עייפות. קשה לי לנשום, כן, היה לי קשה לנשום את הנשימות וזה, ישר הייתי מפהקת. אוקיי, לא יודעת אם זה משמעותי, אבל מאוד משמעותי. את יודעת למה? לא. אוקיי. כי כשישבת ולא זזת ורק היית בתשומת לב, יכולת לחוות שאת עייפה, שהגוף שלך עייף, שאת צריכה מנוחה. אנחנו לא שמים לב לזה במהלך היום. אנחנו רצים מדבר לדבר, להשיג משהו, לעשות משהו, לתת למישהו משהו, לדאוג למישהו אחר, ולא תמיד עוצרים לטפל בעצמנו, לקחת נשימה, לראות שאנחנו צריכים לנוח. אז מה שקורה הרבה פעמים בישיבות מדיטציה ראשונות, כל העייפות עולה. כל העייפות עולה. ריטריטים ראשונים, ריטריט זה יום שלם של תרגול, או יומיים, או 3, ויותר, גם שבוע, מהבוקר, מ-5 בבוקר עד 9 בלילה, תרגול אינטנסיבי, הייתי רק נרדמת. למה? בריטריטים הראשונים? כי לא נתתי לעצמי מקום. אנחנו מתחילים לראות, פתאום כואב לנו כל מיני מקומות, גם לא בישיבות ארוכות. פתאום שמנו לב, זה היה שם תמיד הכאב, בכתפיים, בצוואר, זה היה שם תמיד, אבל לא נתנו לזה את תשומת הלב. לכן, כשאנחנו עושים את זה, מתחילים להכניס מדיטציה לחיים שלנו, אנחנו מטפלים בעצמנו. אנחנו לומדים לראות מה הגוף הזה צריך, קודם כל, מה הצרכים שלו. כי אנחנו לא שמים לב. אז תודה. ואגב, הצורך הזה לנשום, זה גם לאט לאט תלמדי לסנכרן את הנשימה. מדיטציה, אנחנו לא צריכים לקחת נשימות עמוקות. זה לא איזה, יש כל מיני, איך זה נקרא? שכחתי שעושים עבודה עם נשימה. לא. איך? ריברסינג. זה לא ריברסינג, ממש לא. זה נשימה טבעית. כשאנחנו מתרגלים מדיטציה, הנשימה היא נשימה טבעית. אנחנו לא מאלצים שום דבר. אז כשאנחנו לוקחים נשימות עמוקות, מגיע פיוק. לאט לאט אנחנו לומדים לאזן את זה, לנשום את הנשימות הטבעיות, לקחת את זה לחיים שלנו, לקחת את זה ליום יום שלנו, להכניס את הנשימה לכל דבר ולכל תחום בחיים שלנו. זה מאוד חשוב, לרווח. אוקיי. תודה. מי עוד רוצה ככה לשתף? מה הוא פגש בעצמו? האמת היא שיצא לי לעשות קצת מדיטציות, אבל פעם שנייה בחיים ופעם שנייה באותה שבוע, שאני מוצא את עצמי עושה מדיטציה ואני לא מקשיב לכלום חוץ מהרעשים. היה רעש של פכפוך מים. זה הדבר היחידי ששמעתי. הסתכלתי על איזושהי נקודה פה. מצוין. ולפני 4 ימים בים, זה פעמיים היחידות בחיים שקרה לי את זה, וההרגשה היא פשוט עילאית. באמת ששום דבר, אפילו לא אני עצמי חשבתי עליי. אני עצמי חשבתי עליי, וואי. כמה יצרת, אני עצמי עליי, וואי. את רואה? אוקיי. אז מקסים. אז כן, זאת החוויה. כשאנחנו אחד עם הרגע, על זה אנחנו מדברים. להיות become one. כשאנחנו לגמרי אחד, זה לא משנה עם מה, עם כל דבר. צליל של המים,
עם מה שאנחנו מריחים, מה שאנחנו תואמים. העדים של הפעמון גם, סחבתי אותו עד הפסיק האחרון, כל דפיקה גם, כן, זה... אז ממה ההרגשה העילאית לדעתך? שאתה מדבר עליה. שאתה לא חושב. בדיוק. שאתה לא חושב. מה שאנחנו לומדים ומלמדים, זה לחזור לרגע לפני החשיבה. לרגע הזה, שיש רק דממה. לפני שנוצרה חשיבה. כמו שאמרנו, מה? נראה לי זה היה רק שהיינו בבטן בתור עוברים. נכון, אולי, כן. אז לחזור למקום הזה, לרגע שלפני החשיבה. כי אמרנו, ללא החשיבה אין סבל. אז ככל שנגדיל את הרגעים האלה יותר ויותר ויותר בחיים שלנו, אושר יעלה, שמחה תעלה, הרמוניה, חיבור עם כל דבר. תחושה עילאית, אהבתי. זה באמת ככה. זה באמת מה שהרגשתי, אז... תודה רבה. מי עוד רוצה לשתף? את אומרת, תהיו נדיבים, למה את לא אומרת להם? הייתה אומרת לנו כל הזמן, תהיו נדיבים. תהיו נדיבים, תהיו נדיבים. זה עובד, כמה זה עבד עליי תמיד. טוב, אני המרצה פה. לא. אני עושה מדיטציה כבר כמה זמן, כמעט כל יום, משתדלת. איזה יופי. והפעמון שלך, אני עושה גם עם צלילי פעמון, ופשוט היה מדהים. כאילו רק כששמעתי את הצלילי פעמון, באמת יכולתי להתנתק מהמחשבות. עד שאת דיברת, אז המחשבות בראש רצו, והפעמון פשוט השתיק את הכל. איזה יופי, כן. הרבה מאוד מאסטרים התעוררו או חוו הערה דרך צליל. שומעים צליל, ומה קורה? מיד החשיבה נקטעת. נכון. החשיבה נקטעת. למה? כל הפוקוס הולך לצליל. אבל זה במיוחד הצלילים של הפעמונים האלה. כאילו, כן, יש כל מיני פעמונים? האמת שאת יכולה לעשות את זה עם כל צליל. את לא צריכה פעמון בשביל זה. שומעת את הפכפוך מים? לא, אני אומרת, אני עושה מדיטציה ואני עושה את זה בייחוד עם קול, עם רעש רקע, כי אני מצליחה להשתתק כשאני שומעת משהו, אבל לפעמונים האלה יש לזה אפקט גם מרפא. נכון. זה חודר, יש לזה אפקט מרפא, יש לזה ממש, עשו על זה הרבה מאוד, כל מיני מחקרים. לא, אז אני אומרת, אז הפעמון שלך, תודה. תודה רבה, איזה כיף. וכן, גם אני הרגשתי ברגע ששחררתי, את מרגישה פתאום את השקט, את הסנטר, כאילו, וזה פעם ראשונה שגם עשיתי עם עיניים פתוחות. אוקיי, מקסים. תודה רבה, כל הכבוד. כל הכבוד על ההתמסרות שלכם, באמת, לא מובן מאליו. עוד מישהו רוצה לשתף איך היה לו, גם אם זה היה פחות נעים. זה לא חייב להיות דווקא נעים, כיף. לפעמים זה מאוד רועש. רגע, קחי רק את המיקרופון שישמעו אותך. את הזרימה של המים, שזה ממש תפס אותי הרבה. אני קצת מסוגלת, זה קצת פחות נשמתי, לקחתי אוויר, אבל בסדר. מה שכן, כל הזמן הפסיק אותי מהזה, זאת אומרת, עצר אותי, זה באמת זה של הפעמון. הוא משך אותי לאורך כל הצליל שלו. גם השקט ביותר, ניסיתי להקשיב לו. זה הכל. אז איזה יופי, אבל ראית שאת יכולה. עשית את זה 10 דקות. אז את יכולה, אמרת, אני לא מאמינה שאני יכולה לשבת לא לזוז. אז הנה, ישבת ולא זזת 10 דקות, וזה יכול ללכת ועוד להתרחב ועוד להתרחב, פתאום תמצאי את עצמך יושבת 40 דקות בריטריט. זה אפשרי, לא זזה. זה אפשרי. כן. מה? הגוף כואב, נכון. אבל עם הזמן, זה משהו שאנחנו לומדים לפתח. כן, עוד קצת ועוד קצת. אוקיי, נמשיך חברים. אז השלב הראשון אמרנו, זה להיות כמו הר. ההר מלמד אותנו לא לזוז. השלב השני בתרגול הזן הוא להיות נהר. וכל המושגים האלה, הזן הגיע מהבודהיזם שהגיע מהודו, בשילוב הטאואיזם שהגיע מסין,
השילוב ביניהם נוצר הזן. אז הטאואיזם מביא לנו את ההרמוניה עם הטבע, לא סתם כל החיבור הזה לטבע. אז נהר, מה מלמד אותנו נהר? לזרום, אוקיי? רק לפעול, רק לזרום, ללא היסוס, ללא פחד. מצד אחד אנחנו לומדים לא לזוז, מצד שני, כשצריך לפעול, קום ותפעל. להיות נהר זה להיות חופשי. חופשי זה לדעת להוביל במערכות יחסים, אבל גם לדעת להיות מובל. לא רק להוביל, לפעמים אני צריך להוביל, לפעמים אני צריך להיות מובל דווקא. אז חופשי זה להגיד את כל מה שאני רוצה, אבל בדרך מכבדת. זה להיות נהר. זה להגיד את הכל, לא לוותר עליי, לא לוותר על הרצון שלי, בדרך מכבדת. איך אני אומרת מה שאני רוצה? בדרך מכבדת. והכי חשוב, חופשי, זה לעשות באמת את מה שנדרש ברגע הנכון. בכל סיטואציה, מה הפעולה הנכונה? מה היחסים שלי? מי אני? מה התפקיד שלי בסיטואציה? מה הסיטואציה דורשת ממני? מה הפעולה הנכונה? בכל סיטואציה, זה להיות נהר. במילים אחרות, השלב השני בזן, ואנחנו מדברים על זה הרבה בקורס, זה just do it. זה לא מונח של נייק, זה היה עוד הרבה לפני, אוקיי? just do it זה רק לעשות. פשוט רק לעשות. הרבה פעמים אנחנו חושבים, אתם מכירים את זה שאנחנו רוצים לעשות משהו, חושבים, וזה פשוט מתמסמס. אז לא. אז בזן החלטנו, קיבלנו החלטה, אנחנו יוצאים לביצוע. לא ממסמסים את ההחלטות שלנו. אז מגיע הזמן לפעול, ואפילו אם זה לעשות פעולה שהיא לא נעימה, שהיא פעולה, אולי שיחה קשה עם מישהו שאנחנו צריכים לעשות, לא להימנע. אנחנו צריכים לעשות את המעשה, החלטנו שצריך לעשות אותו, רק לפעול. אז אם זה כל התמודדות, עם פחד, עם מבוכה, עם אי ודאות, just do it, רק תפעל. זה גורם לנו לעבור דרך כל המחסומים שלנו, דרך כל הפחדים שלנו. כשאנחנו לומדים להיות כמו נהר, אנחנו פשוט פועלים. אז כשאנחנו ממשיכים לחשוב, זה פשוט לא יקרה. בקורס אנחנו עובדים הרבה מאוד, גם באמצעות התרגול שלנו, שאנחנו לומדים טכניקות שונות של תרגול, על רק לפעול, ואנחנו נלמד רק לפעול. פיתוח החופש לפעול, היא חייבת לעבור, הטרנספורמציה הזאת שמאמנת אותך לקום ולפעול, חייב לעבור דרך הגוף. אתה לא יכול לחשוב על רק לפעול, אתה צריך לפעול דרך הגוף, דרך תנועה. אז בתרגיל הבא שנעשה, תרגיל קטן, בקורס תלמדו מגוון של תרגילים שזה עבודה עם הגוף, אנחנו נלמד לעשות בעצם מדיטציה בתנועה. בואו נעבור לעמידה רגע, ואנחנו נניע את כל הגוף. בתרגיל הבא, הגוף משחרר את התודעה, ולא התודעה משחררת את הגוף. איך אנחנו עושים את זה? עומדים ישר, עמידה ישר, זה תרגיל הכי פשוט בעולם, אבל מה אנחנו לומדים לעשות? זה תרגול של נשימה ותנועה ביחד. אם אנחנו לא נתרגל את זה ביחד עם הנשימה, זה יהיה כמו התעמלות, אוקיי? ברגע שאנחנו מתרגלים את זה ביחד עם הנשימה, זה תנועה מודעת, וכל התרגולים האלה שאנחנו עושים בקורס בתנועה, מאמנים אותנו לדבר הזה, בעצם רק לפעול. אז עמידה יציבה, קחו את הכתפיים קצת לאחור, משכו אותם לאחור, כאילו תתלו אותם על השכמות, תרגישו בנוח בתוך הגוף שלכם. הרגליים יציבות על הקרקע, ממש, כפות הרגליים משתרשות. ברכיים מעט כפופות, לא ככה, לא מתוח מדי. המבט נח על הקרקע ב-45 מעלות, ונשימה לבטן, שאיפה, בטן נכנסת פנימה, שאיפה, בטן יוצאת החוצה, אנחנו ממלאים את הבטן באוויר, ונשיפה, הבטן מתרוקנת. שאיפה, ונשיפה. ועם השאיפה הבאה, תנו לידיים לעלות מעלה. עם הנשיפה, ידיים יורדות.
שאיפה, אנחנו קצת מזדקפים, הברכיים מתיישרות, לא עולים מעלה על האצבעות, נשיפה, אנחנו קצת שוקעים באדמה, משתרשים בקרקע, והידיים יורדות מטה. שלבו את הנשימה עם התנועה. שאיפה, נשיפה. נסו לחוש את המגע בין כפות הידיים לבין הספייס. נוצר איזשהו מגע עם הספייס. אתם מלטפים את החלל. תנו לידיים להיות רכות, לתנועה להיות עגולה. ואתם נעים ללא מאמץ. נשיפה. הידיים נעות על גבי הנשימה ולא להפך. כאילו הנשימה מפיחה חיים בתנועה. שאיפה, נשיפה. ושוב, שאיפה, נשיפה. פעם אחרונה, שאיפה ונשיפה. חזרו, הניחו את הידיים לצידי הגוף, שחררו את האצבעות, שחררו את הידיים, את הרגליים, חזרו לשבת. תודה רבה. מה זה? זה לא יוגה. זה ממש שונה מיוגה, אוקיי? אנחנו עושים בקורס, לומדים בקורס בעצם טכניקות שונות, תרגילים שונים של צ'יקונג. זה אחד מהם, אוקיי? כל הצ'יקונג, כל המשמעות שלו זה עבודה של נשימה ותנועה. וכשאנחנו עושים את זה, קודם כל הרבה מאוד פעמים כשאנחנו ישר יושבים למדיטציה, אז הראש מלא במחשבות. כשאנחנו מניעים את הגוף, המיינד שלנו הולך לתנועה ולנשימה, ואז אנחנו יכולים לשכון בתוך ההוויה הזאת. וכשאתם תלמדו עוד ועוד תנועות, יש לנו סל של תנועות שאנחנו לומדים אותן, אתם תראו, זו חוויה, ברגע שנכנסים לתוך זה, החוויה היא מאוד מאוד מרפאת, ממש מרפאת. אז יש לנו צ'י, יש צ'י. הצ'י, צ'יקונג זה צ'י, אנרגיית החיים, ואנחנו יכולים להניע אותה, וממש לרפא את הגוף שלנו, את הכאבים שלנו, להקרין אנרגיה כלפי הגוף, אבל הדבר המשמעותי ביותר, אנחנו מרפאים את המיינד, אנחנו משקיטים את המיינד שלנו. אנחנו בעצם לומדים לחזור על ידי התנועה והנשימה לכאן ועכשיו, למה קורה כרגע, ולא ללכת למחשבות שלנו. בעצם גוף ומיינד הופכים להיות אחד, במקום אחד. כי הרבה פעמים אנחנו יושבים פה, אתם יושבים פה, אבל הראש שלכם אולי במקום אחר. מה אני אעשה כשאני אחזור הביתה, מה יש לי מחר לבשל וכולי. יום שישי מחר, מה אני רוצה? נכון, נכון. הכנסתי לכם עכשיו בישולים. כן, כן. מה? אז זה. אני לא שומעת? אם אפשר לשאול שאלה מהזום. בואו נסיים, ואז אני אתן לכם מקום לשאלות, או שזה מאוד בוער? זה רק שאלה קטנה שתוכלי להתייחס אליה. כן. אוקיי, אני אשמח. אוקיי, אולי זה לא יוגה, אבל זה בהחלט מקביל לפילוסופיה של היוגה. אם תוכלי להתייחס לזה, יכול להיות ש... אני לא מבינה ביוגה, אז אני לא יכולה להתייחס. אבל אם את מבינה וזה נראה לך דומה, אז נהדר, קחי את זה. בסדר? לא, באמת לא משנה. אני לא רוצה להיכנס לדברים שאני לא מבינה בהם. אוקיי, תודה. עם מי דיברתי?
טל, תודה רבה טל, אני פשוט, אתם בזום בתוך טלוויזיה, רחוקה ממני, אז אני לא ממש רואה אתכם. אז בסדר. אוקיי, אז על ידי הלימוד והתרגול של דרך הזן, אנחנו לומדים בחיים ובמערכות היחסים שלנו, מתי להיות הר, מתי להיות נהר, אוקיי? מתי להיות שלבים ויציבים ומתי להיות חופשיים ורק לפעול. מתי לתת ומתי דווקא לא לתת. מתי לפתוח את הפה, מתי דווקא עדיף לשתוק, עדיף לסגור. מתי ללטף, מתי לפעמים צריך לתת בעיטה בתחת. אוקיי? והכל, אבל הכל נעשה מכל הלב. אז בשביל זה הכל באמת נעשה מכל הלב. לפעמים צריך לתת בעיטה בתחת, לפעמים צריך לתת בעיטה בתחת וזה חמלה גדולה. אז זה מהמקום הזה. אז בשביל זה חשוב שנלמד, נתרגל ונפנים את דרך הזן לחיים שלנו. ושוב, חשוב לי להדגיש, ותכף אני אכנס לגבי הקורס עצמו, זה לא הלימודים תיאורטיים, זה לא ללמוד פילוסופיה או לימודים אינטלקטואליים. אם לא ניקח את הלימוד, נביא את זה לחיים, נתרגל את זה ונכניס את זה לחיים שלנו, זה הבנה יפה. אנחנו אומרים, זה כמו לתת תמונה יפה של אוכל לאדם רעב. זה לא משביע. אז מאוד מאוד חשוב שנלמד, ניישם ונתרגל את זה בחיים שלנו. היום יכולתם לטעום ממש מעט, ככה מדרך הזן, ובקורס לשוב לעצמי אנחנו לומדים, מתרגלים ומיישמים את כל העקרונות, את כל הטכניקות והכלים. ואני אכנס קצת ככה לקורס ברשותכם, ואם תרצו לשאול שאלות, נשאיר לזה זמן. אז בקורס לשוב לעצמי אנחנו עובדים תחילה עם הנשימה שלנו. אנחנו לומדים לפתח על ידי עבודה עם הנשימה, לומדים לפתח רוגע ושלווה. לאחר מכן אנחנו לומדים להיות נוכחים לנשימה ולתנועה מודעת. זה לא לאחר מכן, זה קורה במקביל פחות או יותר במפגשים. אבל אנחנו לומדים לעשות עבודה עם תנועה מודעת ונשימה, ולומדים להיות נוכחים ולשהות בהוויה הזאת ובנוכחות הזאת. בעצם אשר עובדת על, כמו שעשינו עכשיו, על שחרור הגוף ועבודה והנעת האנרגיה, הנעת הצ'י, אנחנו נלמד לחוש ולהרגיש, ובדרך הזה לתת מקום לחוויות הגופניות שלנו. כמו שגם קצת אפילו יכולתם לחוש את זה, גם בתרגול הקצר שעשינו בישיבה וגם בתנועה. לאחר שעבדנו עם הנשימה והגוף, אנחנו לומדים את אומנות שאלת השאלות. אנחנו נלמד לשאול שאלות טובות, שאלות שפותחות לנו את המיינד, ושאלות טובות זה הדרך שלנו להגיע להחלטות נכונות. במילה question, שאלה, יש quest, יש מסע. שאלה טובה מוציאה אותנו למסע. זה לא בהכרח כדי לקבל תשובות, אלא לפתוח אותנו לכיוונים נוספים, פותחת אותנו, נכון? אז בקורס אתם תלמדו ששאלות מכוונות את החשיבה שלנו, ולכן בקורס אנחנו נלמד שאלות שחשוב שתשאלו אותן, אבל גם שאלות שחשוב שאולי לא תשאלו אותנו. יש שאלות שאנחנו שואלים, שלוקחות אותנו למקומות לא כל כך טובים. בשלב האחרון, וגם זה לא בשלב, למה כתבתי את זה בשלבים? זה לא שלבים, זה קורה לאורך כל הקורס, אנחנו נלמד למזג את דרך הזן לכל תחומי החיים שלנו. וכל אחד עם התחומים שיותר מעסיקים אותו, שיותר משמעותיים לו, אם זה משפחה, אם זה כסף, אם זה הורות, אם זה קריירה, אם זה אמרנו הכיוון שלי בחיים, המשמעות שלי בחיים, אוכל, כל אחד עם הדבר שהוא מאוד מהותי עבורו. איך הקורס מורכב? הקורס מורכב מ8 מפגשים. 8 מפגשים של 3.5 שעות, המפגש האחרון הוא קצת יותר, כי אנחנו חוגגים כזה. אז 3.5 שעות בעיקרון. מועד הקורס ייפתח ב-25 לינואר, זה יום חמישי, מפגשים הם כל יום חמישי, משעה 6 עד 9:30 בערב. 8 מפגשים כאלה. הדגש במפגשים הוא על לימוד, תרגול ויישום ההתפתחות שלכם עם 4 רבדים. עם הנשימה, עם הגוף,
עם הלב ועם התודעה. 4 רבדים שאנחנו אומרים, זה כמו 4 מפתחות שאנחנו זקוקים להם כדי לפתוח את התיבת אוצר, שבתוכה יש אוצר, אנחנו זקוקים ל4 המפתחות. אם לא נפתח את כל 4 המפתחות, לא נמצא את האוצר החבוי בפנים. ואנחנו מאוד רוצים להכיר את עצמנו ולמצוא את עצמנו. אז חשוב לי להדגיש שהקורס לשוב לעצמי הוא לא עוד קורס של שאתם הולכים ולומדים ומסיימים, אלא זה דרך חיים. ולכן פה במרכז הזה, ואתם יכולים לדבר עם הבוגרים אחר כך ולשאול, במרכז יש לנו הרבה מאוד פעילויות, אנחנו מתנהלים כמו קהילה, יש לנו פה קהילה של תלמידים, בוגרים, גם אתם תוכלו לבוא לקורס הזה ולעשות אותו שוב ושוב ושוב, ללא עלות נוספת, אלא בתרומה, במטרה בעצם לחזור וגם כל פעם לעבוד אולי על דבר אחר, כל פעם לפתח משהו אחר, וגם להפוך את זה לדרך חיים. ואם עשינו קורס 8 מפגשים והלכנו, שכחנו, אנחנו לא מכניסים את זה לחיים. ומעבר לקורס, יש לנו קבוצת תרגול, שאפשר להגיע בימי שישי, יש לנו תרגולים בבוקר, יש לנו אירועים שאנחנו עושים, ריטריטים שאנחנו עושים, הכל במטרה לתמוך בכם, כדי שתהפכו את זה באמת לדרך חיים, והרבה מאוד מהפעילויות, חוץ מהקורסים, הם בתרומה. אפשר פשוט להגיע ולהיות. אז זה לגבי זה. עלות הקורס 2,800 שקלים, זה המחיר, כולל מע"מ, תנאי תשלום זה מקדמה של 300 שקלים, לא מקדמה, זה דמי רישום, 300 שקלים, ואת היתרה אפשר לחלק עד 5 תשלומים, מי שצריך קצת יותר גם אין בעיה, 5 תשלומים ללא ריבית, בכרטיס אשראי או בכל דרך שתרצו. חשוב לי להדגיש, הטרנספורמציה, ההתפתחות שלכם מתחילה ברגע הרשמה לקורס. אנחנו כבר מתחילים לעשות עבודה. אני שולחת לכם במייל ערכה אינטרנטית, ערכה שהיא נמצאת באתר שלנו, אתם יכולים להיכנס, יש שם סרטונים, רואים שם את אמיר, מתרגל, כל סרטון על נוכחות, על סרטונים עם תרגול בתנועה, תרגול של נשימה, ואפשר כבר להתחיל ולתרגל ולהכניס את זה לחיים שלכם, כבר עכשיו, כבר בעת ההרשמה. מעבר לזה, כשאנחנו בוחרים בעצמנו, ואנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לפתח, למה אנחנו באים לקורס, ואנחנו בוחרים ונרשמים ומחליטים, משהו כבר קורה, מניסיון. למה? כי בחרנו בנו, כי בחרנו לעשות עבודה, וזו החלטה. זה לא אני אגרום לכם להשתנות, אתם גורמים לעצמכם לשנות או להתפתח. אז זה משהו שחשוב ככה לשים אותו. אז אני מזמינה אתכם לתת לעצמכם את המתנה הזאת, ולבחור, להירשם ולבוא לקורס לשוב לעצמי ולעשות את הדרך הזאת איתנו. עוד דבר, זה הקורס הזה, הוא לא מופיע פה, הוא בעצם הקורס המלא נקרא לשוב לעצמי, עקרונות, זה לא מופיע פה, זה לא מעודכן. הקורס המלא זה לשוב לעצמי עקרונות האוניברסליים ועקרונות הפסיכולוגיה הבודהיסטית. זה קורס שתמיר מלמד אותו, הוא קורס ארוך יותר, הוא קורס של 18 מפגשים, והוא מתחיל ביוני. אז גם זאת אופציה, מי שירצה, אפשר לבוא גם, לא להתחיל בקורס שלי, אלא לבוא גם ישירות לקורס המלא, קורס יקר יותר, הוא עולה 6,900, אבל חוץ מהעקרונות האוניברסליים שאני מלמדת, והוא מלמד גם את העקרונות הפסיכולוגיה הבודהיסטית, שזה להיכנס יותר לעומק. אז זאת גם אופציה, ואפשר לעשות את זה בשלבים, לבוא לקורס הזה, ואחר כך להמשיך לקורס ההוא. אז ככה לתת לכם את כל התמונה, וכמובן יש לנו קורסים לבוגרים, ועוד ועוד דברים, וקורסי מנחים, ויש פה מסלול שלם. זה בגדול. אני אחלק לכם את הדפים של הערכות של הקורס, שיהיה לכם את כל הפרטים, ואני אחר כך, כן, הדס תחלק לכם, ואחר כך אני אשמח גם לשמוע את השאלות שלכם, כל שאלה שיש לכם, ככה, אם זה לגבי החומר, הלימוד שככה דיברנו עליו, ואם זה לגבי הקורס עצמו. לכם בזום, בועז, אתה רושם לי, נכון? מבזום, אני אשלח לכם אחר כך את הערכות בוואטסאפ.
כמובן שכולכם, גם מי שבזום, מוזמנים לשאול שאלות, לשתף, וגם מי שכאן, אתם יכולים לקרוא אחר כך, ולנצל את הזמן הזה באמת לשאלות, לשיתופים, מי שרוצה. בטח, משה. הנה, המיקרופון. כן. בשלב האחרון שהיה לנו מקודם, דיברנו על רק לשבת, שזה להיות כמו הר, ועל לא לזוז, שזה כאילו דווקא ממקום של זרימה כמו נהר, והשלב האחרון שלא לעשות דבר. אוקיי, אז אמרנו, לא לעשות, זה לא בדיוק זרימה כמו נהר או כמו הר, נכון, רק לשבת זה, אתה צודק, זה דומה ללהיות כמו הר. לא לזוז זה להפסיק להסס, להפסיק לפחד, נכון, יפה, אהבתי את ההקבלה, אבל השלב האחרון לא לעשות דבר, זה דווקא ההפך, זה הנחיה לפעולה, אוקיי? זה אומר שאם יש לנו קושי, אם יש לנו בעיה, אוקיי? אז לא להיאבק, לא להתפתל, לא להיכנס למלחמות, לא לוותר על השליטה. לוותר על השליטה? לוותר על השליטה, לוותר על להיות צודקים, לוותר על הדעות שלנו. זה לא לעשות דבר. לפעמים אנחנו רצים לפתור את הבעיות, ואנחנו מנסים לפתור, ופתאום אנחנו רואים שלא הייתה בכלל בעיה מלכתחילה. אנחנו מפעילים פול גז בניוטרל. לפעמים רק צריך להמתין. רק צריך לחכות עד אם אנחנו מדמים את זה לנהר עם בריכה מלאה בוץ, אז לפעמים אנחנו צריכים לחכות שהבוץ ישקע, והמים הצלולים יהיו למעלה, יישארו מים צלולים, ואז המקום שלנו באמת לחזור למים הצלולים. אנחנו נרגעים, הרבה פעמים הצד השני נרגע, וכאילו לא הייתה בעיה, דברים נפתרו מעצמם. אוקיי. אז לוותר על הרצון נורא לפתור. מי עוד? חבר'ה בזום, איך אתם? אתם שקטים לי, חוץ מטל שככה הייתה מאוד, אז ככה שמענו אותך, טל, תודה. יש שם יד? אפשר לפתוח, מישהו שם מרים יד, אני לא רואה? או שזה לא? זה תמונה. ורד, את רוצה להגיד משהו? כן, בטח. יאללה. אני מתנצלת שלא הצלחתי להגיע פיזית. אני רוצה לשתף שאני עשיתי את הקורס הזה מספר לא מבוטל של פעמים, איזה 8 לדעתי, את הקורס הספציפי הזה. ורד היא מורה במרכז שלנו, היום, כן. עד כדי שבא לי להיות מורה שלו. עשיתי את 8 פעמים עוד לפני שלמדתי הנחיית להיות מנחת. וזה קורס כל כך טרנספורמטיבי, באמת, כל כך עזר לי ושינה, ונתן לי פרספקטיבות, ובעיקר הילד, גם לכן כיפה לי לשמוע שוב ולהיזכר, נתן לי כלים מעשיים ליום-יום, ממש ככה, להוריד את הרוחני ומעשי, ולדעת איך לנהל את עצמי בחיי היום-יום שלי, אז תודה. תודה, אהובה, איזה כיף שאת איתי, פה, תודה רבה. גם אתם הבוגרים, אתם רוצים לשתף משהו, אתם מוזמנים, אם לא זה גם בסדר. לא, זה בסדר גם לא, הכל טוב. אוקיי, אם אין שאלות, יש שאלות? מישהו? אני נמצאת פה גם אחרי המפגש, אני נשארת, אז אתם יכולים לפנות אליי, אם אתם רוצים להירשם, גם אפשר. וזהו, להגיד לכם שהיה לי כיף איתכם מאוד, ואני אשמח לפגוש אתכם בקורס, תודה רבה. משה כבר בקורס, איזה כיף, של ה-25. אם אני יכול לשתף משהו קטן? אתה יכול, בטח, אתה נזכר מאוחר. רגע. אז אני יכול לשתף מהחוויה שלי, אנחנו בחנוכה נפגשנו. נכון. דיברנו כמה ימים עוד לפני. נכון. ובאותו רגע שהייתה לנו שיחת טלפון, אמרתי לך, לא מעניין אותי, יש הרצאת קדם, לא קדם, אני נרשם לקורס, אני יכול להגיד לך שמשהו בי, ואנשים, את יודעת, זה לא אני עצמי, זה אנשים שבסביבה שלי מעידים, רואים משהו בך, ואנשים שרואים אותי יום יום. משהו בך כאילו רגוע. אמרתי לך, זה לא אני בכלל, זה לא אני. אתם חייבים להבין, אתם עושים את הדרך, אתם עושים את הטרנספורמציה, בעצם הבחירה שלכם לבחור בכם.
לבחור בעצמכם, וזה מאוד משמעותי להבין. אנשים מתקשרים אליי לברר על הקורס, והם אומרים לי, מה תתני לי? מה אתה זה? זה לא שם, זה לא מה אני אתן לכם. אני מביאה את התוכן, נותנת לכם כלים, זה נכון, אבל אתם עושים את הדרך, לכל אורך הדרך, גם אחרי הקורס, גם בעצם ההחלטה, גם במהלך הקורס וגם בקורס. אתם צועדים, אתם בוחרים בעצמכם כל פעם מחדש. זה העבודה שלנו. אז תודה רבה. תודה על זה. באהבה. אוקיי.